יוסי יופה, איזה מפעל מדהים. יוסי יופה, זה טירוף חושים. יצאתי ליוסי להכיר חברים, לטייל לעזור, לפרוץ שבילים ביוסי יופה. כשחן היה טרומפ צעיר, חזיר יבלות מגעיל. נחמד מאוד. תודה. קם ב4 לפנות בוקר ושוטף את הפנים, אוכל משהו קטן ונכנס לעניינים. אני מרגיש נפלא כשאני הולך במסלולים, וזה כואב כשחבר לא יוצא איתי ליוסי, וזה מבייש. הייתי משנה את השם, הייתי מכחיש כל קשר, וזה כל כך מביך ש... טוב, אתה קצת מגזים. אוי, סורי. יוסי יופה, זה טיול אדיר. יוסי יופה, זה מפעל נדיר. יצאתי ליוסי להכיר חברים, לטייל לעזור, לפרוץ שבילים ביוסי יופה. יותם, אתה יוצא ליוסי יופה? בטח שיוצא. ואתה? לא יודע, אני מתלבט. למה לי לצאת? שמע, זה בערך הטיול הכי שווה בשנה. הולכים במסלולים, פורצים שבילים, אתה מכיר חברים חדשים. וואו, נשמע מטורף. איך נרשמים? דבר עם הגרעינר הקרוב ללבך, והוא כבר יסדר אותך. יצאתי ליוסי להכיר חברים, לטייל לעזור, לפרוץ שבילים ביוסי יופה. ביוסי יופה, ביוסי יופה, ביוסי יופה. הרשמה בפרטים אצל הגרעינרים, נודר, תירשמו, תצאו, הלאה.